ואני זוכרת מקרה ספציפי אחד בגזרה שנקראת הברך בעצם, שזה ממש הפינה של החלק הצפוני של הרצועה, שהתקרבו לשם הרבה, וזה ממש צמוד לנירם. זאת אומרת, הקיבוץ נירם ממש יושב שם על הגדר, אז הייתה תשומת לב מאוד גדולה לחלק הזה, ולראות שלא מתקרבים לגדר. ואז רואה כבשים אחד, סבא, ממש סבא מבוגר, שהלך עם הכבשים, והוא התקרב יותר מדי לגדר. עכשיו, גם השיקול דעת שלי בתור תצפיתנית זה עד כמה אני נותנת לו להתקרב, עד כמה אני יכולה לדחות את זה שאני אדווח לכוחות. כי ברגע שאת מדווחת זה כבר, זה מציאותי, זה ירי פיזי. והוא באמת התקרב יותר מדי, והודעתי לכוח של הנדסה קרבית, שהיו יושבים שם קבוע. ואז בהתחלה זה התחיל עם ירי באוויר. הכבשים נבלו קצת, אבל נשארו בערך באותו אזור. הירי היה, הבא היה מעבר לגדר, כמובן לא לפגוע בגדר, זה הרבה מאוד כסף לתקן את הגדר. קרוב אליהם על האדמה. והם נבלו שוב, אבל זה כאילו הרועה צאן היה נחוש בדעתו להישאר שם. הוא לא רצה ללכת משם, הוא רוצה להישאר. ואני זוכרת, כי אני זוכרת אותם מדברים בקשר, את המוהנדסים, כאילו, יאללה, יש אקשן היום, יש משהו, כאילו, כי איזה משעמם ולא היה כלום כל היום, והדבר הבא זה שפשוט ירו בכבשה שהייתה הכי קרובה לגדר, והוא פשוט לא שומע, אין סאונד, אתה לא שומע באמת מה קורה, אבל הוא פשוט בא אליו והוא ניסה להרים אותה, והיא הייתה כולה דם שם, והוא מנסה להרים אותה ולסחוב אותה ולקחת אותה חזרה, והם פשוט המשיכו לראות כדי להבריח אותם. הוא היה, היא לא מתה. הוא היה אבל צריך להשאיר אותה שם. ולברוח, אחרת היו יורים גם בו וגם בשאר הכבשים. וזהו, הוא פשוט חזר בריצה חזרה, והיא נשארה שם, עד שהיא מתה, כאילו. וזה היה, כאילו, מהצד השני, זה פשוט משחק וידאו, זה כאילו כזה מנותק מהמציאות. אז מה אם אנחנו יורים פה בחיות, או וכאילו מהצד השני זה 180 מעלות, זה עולם ומלואו של אנשים ש כאילו פשוט אנשים באו ויורים לך כאילו בחיות, בפרנסה, בך, וזה בסדר. זה כאילו בסדר. וזה היה, הדחקתי את המקרה הזה לגמרי. ממש הדחקתי, זה עכשיו עולה צו מחדש.